חבר'ה, זה חלק 2, כן, כן, כן. אולי יהיה לי חלק 3, אולי. מה? אני חייבת להעלות את זה, את הסרטונים, כאילו, הסתכלו מה השעה, אני הבטחתי לכם שזה יהיה ב-40. פרז נייט, אני מתה על הטים הזה, זה קהל רצח. הולכת להגזים הכי הרבה שלי. שאני יכולה לעשות 24 דברים, שזה די טוב. A night out in famous... אוקיי. טוב, קיצור, זה כמו דייט, רק כולם פה מפורסמים. לא יודעת אם מישהו מכיר את לנה מיינארט או מכירה. זה נגיד ככה שאני פוגשת את כל הפיימס וזה עם מישהו לא הבין. טוב, אוקיי, זה די הולך להיות קל. מה אני אגיד? vote should vote fair. אבל אני עשיתי משהו נכון. מה היא עכשיו זאתי עצבים עליי? מה זאת אומרת? Yes, but... הבנתי. טוב, נראה לי נשים לי את הפרצוף הזה, שזה נראה כמו פיק מי, אבל בסדר. אוקיי, זה השיער שאני חייבת לעשות, ואני בדרך כלל עושה את זה. יאללה, בואו נעשה את זה. טוב, נראה לי נעשה את הדבר הזה. יופי. וואי, איזה קריפ זה. אוקיי, עכשיו תיקחו את השיער הזה, תשימו אותו קצת אחורה. אומרת לכם אחורה, אתם יודעים מה זה אחורה. אוקיי, אז אני רוצה יותר להקטין, שיהיה קצת טלטלים, וגם את זה. יופי, ולהקטין. קצת, כזה ככה. בוא נראה איך זה שני. טוב, בסדר, מה אני אגיד לכם? זה די נראה בסדר, כאילו לא רע. טוב, קיצור, עכשיו אנחנו יורדים למטה, והם מחפשים לנו בנקס. טוב, ניקח לי את הבנקס הזה, אני מתה עליו, אז כאילו, אני אשים. כזה ככה, יופי. ועכשיו, אני רוצה גם לשים את הבנקס, איפה זה? יש לי פה בנקס, או איך שזה לא יהיה. ממש אני אוהבת, אז תנו לי כמה שניות. זה? לא, זה לא זה. זה? לא, זה לא זה. ברא, איפה זה? לא, זה גם לא זה, אוי. הנה זה, אופסי. וגם את זה. כי אני בדרך כלל משתמשת בהם. קיצור, זה ככה השיער נראה. אני יודעת, נראה כמו זוועה, אבל בסדר. אוקיי, עכשיו זה, אני רוצה קצת השיער יהיה יותר בצבע כהה, כי אחת הזה יהיה יותר מתאים לאופיט. כאילו יותר מתאים לשיער על זה, אז כאילו אני שמה את זה ככה. ברא, מה היא עושה? אוקיי, די, אין לי כוח. אני עושה כזה יציאה מנומרת, לא יודעת למה, יש לי רעיון על זה. מה אנשים עושים? מה עם סופרנובה? אומייגאד! תקשיב, זה מה שהרגע חשבתי. חשבתי לשים את הכובע הזה, ונראה לי זה לא מתאים. אז אני פשוט... האמת זה כן מתאים. אוקיי, די. אין לי כוח. טוב, אני אעשה את זה קצת קטן. כי אני לא יכולה שזה יהיה כל כך גדול. בואו. נראה לי נעשה פרדרס. מפה. אוקיי, זה דבר כזה. אוקיי. זה פה לבן. זה טורקיז. לא, זה גם לבן. אוקיי, זה גם יהיה לבן. יופי, זה מה שרציתי. לא, זה האמת לא מה שרציתי. רציתי בכלל צבע אחר לגמרי. כזה כאילו פרדרס אחר לגמרי. שיט, אין לי הרבה זמן. מה עושים? אני לא אספיק. אני ליטרלי לא אספיק. טוב, אני אנסה לעשות סמלה. לא אספיק. אני לא אספיק, אין. הלך עליי. חבר'ה, הלך עליי. וואו, למה מלא עושים בצבע שחור כזה? די, אין לי כוח לזה. אני עושה קצת סוג של אחר לגמרי, אבל בסדר. שים לי כזה נגיד.
אוקיי, נמצא את הסט. ואחרי זה שים לי איילאשס. רק ב6. יופי. אוקיי, שימים כמה מגפיים. כל זה כזאתי. אחרי זה כזה. אחרי זה אני רוצה ללכת כאילו לג'קטים. לעשות כזה. ולא ניטופ. אוקיי, זהו. עכשיו נלך לטבוע את הכל. אוקיי, חבר'ה, אל תדאגו, אנחנו נספיק. אנחנו פשוט נספיק, אין לכם מה לדאוג. אנחנו טובים בזה. יותר נכון, אני משחקת, אבל בסדר. אני לא יודעת, אבל חשבתי יותר על הרעיון הזה. אז כאילו, אתם יודעים. אוקיי, בגלל שאי אפשר לטבוע את זה, אז נעשה כזה. כזה. כזה יותר. שואו. שואו, חבר'ה, אני לא אספיק. טוב, זה אני אוריד. אוי, לא, אוקיי, אני פשוט אגיד שעוד לא סיימתי. לא, מלא. וואי, יו, זה ממש קשה, חבר'ה. פיניש. יו, זה אחד הקשה. 6 דקות זה בכלל לא מספיק, חבר'ה. אני מעדיפה שזה יהיה 10 דקות. יואו. איזה באסה. וואי, הייתי יכולה לעשות ממש, אבל הוא כל כך יפה, אבל משום מה זה לא נותן לי. ביי עם הסטייק. ברה, מה היא אמרה? מה היא כותבת? כך? שואו, הייד. אוקיי. אוקיי. מה אנשים כותבים? לא, אין כוח. פשוט כתב, אני הולכת לכתוב כאילו שלא הספקתי, זה די הגיוני, נכון? קיצור. כן. יואו, לא נתתי ציונים. אוקיי, אני אתן לזה 3. כן, אהבתי. גם אני. אוקיי. אני אתן לזה 3, כאילו לא כל כך... 2. כאילו לא כל כך הגזימה. אז כאילו 2. סורי. אז כאילו אני פשוט אכתוב. Sorry, I didn't finish. אני חזקה. כאילו, מה זה הכחול הזה? ומה זה השחור הזה פה? כאילו, די. זה מביך. אוקיי, זה בטוח, על מקום אחרון זה בטוח. כן, גם היא ניסתה, גם היא הצליחה, כאילו, יותר נכון, לא היה זמן. ברגע שיש טימים כאלו, תקשיבו, ברגע שיש כאלו, זה כבר מתחיל להיות לך קשה. יש לי 5% חבר'ה, זה לא טוב. תנו נשנה להביא לי את המתן. עוד בסדר, המסך קצת ככה, אבל אפשר לסדר את זה, היידה. אוקיי. ככה, פשוט ככה, וואי, זה פדיחות כאילו מולכם. מה לעשות? אבל זה לא אכפת האמת. למה זה לא מתאים? זה מתאים, לא משנה. ברה, מה? איפה כולם? טוב, אפשר רק להסתכל די שמות. וואלה, אני במקום 5, כמה? קיבלתי 11 סטארט, אוקיי, לא רע. כאילו, שזה בעצם ברגל הסרבר זה נחשב די 9, כזה 10, אבל עדיין זה בסדר. אני פשוט לא... ברה, יש לי הרבה באגים, חייבת לומר. לא! טוב, נעשה את הדבר הזה שאני הכי אוהבת לעשות, אז יאללה, בואו נעשה את זה. You are a supernova.
מישהי כבר שמה לב לזה? יואו. בסדר. פיק טים. לא תודה. אוקיי, קובצים. איפה כל השאר? כאילו הם ליטרלי לא פה. לאן הם כולם נעלמו? זה כל כך מוסר. אני די. אומייגאד. ברה, איפה כולם? אני לא מבינה. אני ראיתי, תקשיבו, אני ראיתי לפני רגע, כאילו מישהי, לפני רגע, ברה, איפה כולם? אוקיי, תקשיבו. אין לי מושג מה זה. טוב, קיצור, תודה שנהנתם, כאילו, תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד כאלה סרטונים, פשוט תכתבו לי פה בתגובות. אם לא, אז אל תכתבו לי פשוט כלום. קיצור, אל תשכחו להירשם לערוץ, וכן, ביי. בבקשו, מה שאתם רוצים, באמת, אין לי בעיה. יאללה, ביי. ביי חבר'ה, ביי. אל תשכחו להירשם לערוץ.